קורס המדריכים 22 פה, מה שאומר שיש לנו דור חדש מדהים ומיוחד, כמו קריסטינה או עוד חבר'ה נוספים, וקריסטינה תמיד, תמיד עם האנרגיות הטובות שלה ועם החיוך המקסים, ותמיד באה לחבק את כולם פה. אז קריסטינה, אנחנו עכשיו רוצים לחבק אותה חזרה עם המון המון אהבה מכל משפחת הוואנה קלאב, צוות המדריכים והרקדנים. השיר הבא מוקדש לך. מצד ימין של הדי-ג'יי, שמפניות ועוגות כבר מחכות לכם. ממש בעוד מספר דקות נפתח את הבופה, אנחנו ממשיכים במסיבה. רוצה שם על הבצ'אטה, על המוזיקה. די-ג'יי, קבוק!